והנה אצילי, משתחרר, כדור חד על המרכז, יש נגיעת יד, פוקסמן אומר בטח. בואו נראה, יש כאן יד. ואצילי רוצה את ה-12 שלו העונה מול זובס. וואו, מה קורה כאן? הכדור הזה נכנס! בישול גדול של אצילי. מה זה היה? בואו נראה אם יהיה פה שער, האם דוד זאדה נכנס מוקדם לרחבה וניצל בכך יתרון לא חוקי, בואו נראה את זה. לא, יצא בזמן. וזהו, והאם היו שתי נגיעות של אצילי בכדור בשמאל ובימין, בואו נראה. נגיעה אחת. הוא הולך לראות אם היו יתרון לא חוקי, בואו נראה את זה. לא, יצא בזמן, האם היו שתי נגיעות. שוב, אני ראיתי נגיעה אחת, אבל אם יש שתי נגיעות, השער נפסל. נכון. הכדור הלך קדימה, ולכן, ברגע שהכדור הולך קדימה, זה חוקי. הנה רגל שמאל בועטת, ורגל ימין נסיגה. בוא נראה, האם הוא מחליק בימין? אני חושב שימין הגיע ראשון. כך זה נראה לפחות מפה. ושמאל לא נגע בכדור. שמע, אני חושב שעושים הדרכות לשופט ור, זה בהחלט יהיה... טוב, פוקסמן ראה ומחליט. מה הוא מחליט? אין שער. אין שער. זה בהחלט יהיה... טוב, פוקסמן ראה ומחליט. מה הוא מחליט? אין שער. אין שער. אין שער. וואו!